הבת שלי מור, היא אומרת לי, אתה או אני או אתה. מקום מוזר זה שומעי. בגלל שאני חי המון שנים בקיסריה, אז בהתחלה זה נראה לי קצת קטן מדי, אני הייתי מודה. אבל במלחמה באנו לפה פעמיים, נכון? מישהו היה? והתאהבתי במקום הזה, מקום יפה, ואתם יפים, והחומות נורא יפות. גם אתה יפה, שלמה! פעם ראשונה שאני רואה כמה סיפול ויפה. סולם פוצץ. קשה לך? אני לוקחת חצי כדור להגיע את עצמם. אני זורק את משפט של לימוד, אתה או אני או אתה. ואני בתוכי סגור, מילותיי כבר אינן יוצאות. אל חוץ מלחוש את שמם, לנקב לה את הדמעות. תפקיעי אני אומר, זה כואב, זה איחר, אבל בסוף זה ישתחרר. תפקיעי במקומי, אני כבר לא יכול לבכות. אני תפקידי לנגב לך את הדמעות. תראה, היא אומרת לי ערפל, לחסה את הכביש. הבעיות מתחילות כבר, החיים מתחילים מספיק. אני בתוכי סגור, לא יכול שום דבר לראות. החוץ מלחוש את שמה, מנגב לה. תבקי עכשיו. תודה רבה.